יופי. אז אנחנו היום זה 17 בנובמבר 2022, ואנחנו נפגשים בקבוצת הלימוד שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, במסגרת מפעל דוב סדן של האוניברסיטה העברית, וזוהי הפגישה האינטראקטיבית מספר 217. ואנחנו היום ננסה להתקדם כמה שיותר בקריאת החלק האחרון של הסיפור של חיים גראדה, זיידס איניקלח, ואני רק רוצה לספר לפני שממשיכים לקרוא, שאני ביחד עם גליה שאולי, אסיסטנטית שלי במפעל דוב סדן, הגענו במעשה התרגום מיידיש לעברית של זיידס איניקלח, לאותו מקום שאנחנו קבוצת הלימוד בזום נמצאים כרגע. ואני התחלתי להתעניין באפשרות שהתרגום לעברית של זיידס איניקלח ביחד עם המקור ביידיש נפרסם אותו כספר בדפוס. ולצורך זה אני קשרתי קשר עם שלמה צוקר, שהוא אחד המתרגמים הכי טובים מיידיש לעברית, ואותו אני מכיר כבר 60 שנה, והוא יבוא אליי הביתה ביום ראשון הקרוב. אנחנו מכירים כבר 60 שנה, אנחנו נדבר על דה ועל ה וגם על האפשרות שהוא יעזור בעריכת התרגום לעברית של זיידס איניקלח. היום אשתי אמרה לי, טובה אמרה לי, אם מעלים את זה באקדמיה עדו, בשביל מה אתה צריך לפרסם את זה כספר? ואני עניתי לה, שאני לא נואשתי כמו הרבה אנשים אחרים בימינו, מחשיבותו של ספר שאפשר לקחת ביד, שאפשר לדפדף בו ואפשר להחזיק אותו בספרייה שלך. אני חושב שגם אם התרגום לעברית, בנוסף להקלטות של הזום, הקבוצה שלנו באקדמיה עדו, אם בנוסף לזה יהיה קיים בספריות בעולם ובבתים פרטיים, התרגום של זיידס איניקלח בצורת ספר, זה לא יזיק לאף אחד, להפך. זה יהיה אוצר בלום שיהיה לו גישה לכל מי שמחזיק את הספר ביד. בנוסף לזה, אני כמובן אוסיף לספר מפתח שמות ועניינים, שכל אדם שיחזיק את הספר ביד יוכל תוך כדי עיון במפתח מיד להגיע למקום שבו מופיע שם או נושא. מה אתם חושבים על זה? שלמה. תשמע, כל תרגום של ספר ביידיש הוא תוספת, אני חושב, חשובה לתרבות הישראלית. בדפוס, כן? כן. אני שואל כשהספר הוא בדפוס, כן. כן, כן. זהו, כי אלה שמערערים
אומרים, מספיק שהוא קיים באקדמיה אדו, כן? ואני אומר, אני חושב שלא רק שזה לא יזיק שיהיה ספר כזה, אלא אין ספק שהוא יתרום לאוצר של התרבות העברית ותרבות יידיש. כן. סליחה, אני גם לא יודע, מי הוא המוסד שמתחזק את אקדמיה אדו? האקדמיה אדו זה מפעל פרטי, כן? ואתה בשאלה שלך רומז שהיום זה קיים, מחר אולי זה לא יהיה. אתה צודק בהחלט. בדיוק, וספר תמיד קיים. טוב ששאלת את השאלה. נחמה, בוא זו כתיר ונדם. I didn't understand what you were talking about in Hebrew. I know you want to translate Zayde Zuneniklach from Yiddish to Hebrew with Shlomo Zucker, yeah? No. No? Oh, okay. So I didn't understand. Gut, ich will erklären. Mein Projekt ist, als nachdem ich will endlich übersetzen auf Hebräisch Zayde Zuneniklach mit Galia Shauli, und will ich prüfen, obdrucken die Übersetzung in ein Buch. Nicht nur in Akademia Edu, nicht nur im Internet, nur machen von dem ein Buch. Und ich will zugeben einen Index von Nehmen und Temes. Und meine Frage ist, also, זה דומן שבוזוג מיר, אפוס דרפסטו הבוך, גנוג אז דובסטוס אופשיקן אין אקדמיה אדו. זוג איך אויבס וזיין הבוך, ודוס הלפן. wo sagt ihr, נחמה? Ja, ich habe Lied zu lernen Bücher. Als Sache, was ich will lernen auf dem Computer, ich kann nicht da reingehen, weil ich habe nicht kein der Leubenisch, ja? Ja, und Shlomo Sirkis hat gesagt, als in seiner Frage hat gemeint sagen, als Akademia Edu, viele, wenn wir stellen weg auf Akademia Edu die Übersetzung, heute existiert es und morgen nicht, weil wir können nicht wissen, ob das wird anhalten. Und ein Buch in der Bibliothek, bei Menschen, existiert ständig. ילנה, מה את אומרת? יחיל, אני קודם אמרתי שאי אפשר למצוא תרגום שלה באקדמיה אדו, אי אפשר להיכנס, צריך לשלם תרגום חודשי כמו חבר אקדמיה אדו. במקרה הזה אתה יכול להשתמש, ארכיב שיש שם, ארכיון. אני חיפשתי ואני לא יכולה להיכנס. טוב, זה ואני לא אמרתי לרחב, לציבור רחב. כן, אולי את צודקת, אני לא בטוח, נדמה לי שמבחוץ כל אחד יכול להיכנס, אבל אם את אומרת אולי את צודקת, וזו עוד סיבה כדי שאנחנו נדפיס ספר, כדי שהוא יהיה נגיש לכל אחד. ורה אמרה שהיא תבוא בעוד רבע שעה, היא עוד לא באה, נכון? דניאל פה. דניאל, שלום דניאל. כן, שלום. שלום. אז בבקשה, ילנה תעלי על המסך את עמוד, איזה עמוד אנחנו? 37? 38. יש שני סימנים אדומים. צריך להתחיל מסימן ראשון, התחלת המשפט. הסימן הראשון הוא בעמוד 37 בסוף? 38 בהתחלה, שורה שנייה. אוקיי, אז בבקשה ילנה, תקראי את המשפט עם הסימן. Bis die Altischen seinen gekrochen, hat mit Augen Akkugeton in dem Farschen, Tage wie ein Einikel, wo Swart
als der Seide soll unterkommen und derweil habt a Guck auf Vögel in Himmel. habt ihr guck auf Vögel, אני טעיתי. הפויגל Vögel in in Himmel. Himmel. אוקיי. סליחה, נחמה, אני טעיתי. בסדר, לכן שאלתי. נחמה, בבקשה, תקראי את המשפט עוד פעם ותתחיל לתרגם לאנגלית. Beest die Altitschke seinen gekrochen, hat mit ein Auge geguckt in die Meforschim. מפרשים. Mefarschim. כן. Tage wie ein Enekel, was wart, als der Seide soll unterkommen und derweil habt a Guck auf a Vogel in Himmel. אוקיי. 2-3 מילים ביידיש ותרגום. While or at the same time? תחזרי על כמה מילים ביידיש, כן. Beest die Altitschke seinen gekrochen. אוקיי. Okay, while or at the same time? While? אל תשאלי, את מתרגמת בסדר. Okay. אם זה לא בסדר, אני אגיד לך, כן. Okay. While die Skenim seinen gekrochen crawled? כן, in the time when the old people crawled. What does it mean here? The previous like they moved, no? They I don't know. I'm sorry. Okay, ילנה, את יכולה לעזור? No, נחמה, what mit ein Augen a Guck לא. אני שואל על gekrochen. Where did they crawl? Crawled. Where? They were crawling on the floor in the Beis Midrash? Gekrochen crawled. Where did they crawl? Through the book. מה את אומרת, ילנה? Through the book. Learn book. Through the book. Why is Grade using the word to crawl, kriechen, which is suitable for a little child on the floor, when he means that the elderly people were crawling while reading because they didn't know to read accurately the Hebrew language. Es ist wie zu nehmen, zu gehen mit die Füße, wie Kinder, crawling steps, little by little. Little by little, which means Grade is saying that the elderly people were reading. They were reading a book, but because they didn't know how to read, it's like crawling. כן, נחמה, מה? ילנה, מה? Im Hebrew letters, das ist בשביל זקנים sehr קשה. הם לא בטוחים בהיברו. Okay. So it seems that it is simple, where a scholar can run on the text while an ignorant must krochen. is calling. So the situation is here. The situation is for those who didn't attend the former meetings. The two young students are teaching the elderly people in the Beis Midrash, okay? And
what's the name, Yelena, of the teacher here? אני חושבת שלמה. Shloime כן, כן. is teaching them Ein Yankov, right? יו. So the situation is that the elderly people, in order to learn with Shloime, the young scholar, he asked them to read, and afterwards he will explain. So they are at this moment reading, and what is Shloimele doing? נחמה, תמשיכי לתרגם לאנגלית. Okay. Hat mit ein Auge Kukiton in die Mefarshim? תרגום. With one eye, he took a look. Shloime. Shloime Air. He took a look in the commentaries or the commentaries. The commentators. The commentators. About the commentators and their commentaries about the book, about what the elderly people were reading. But is it commentators or the comments by the commentators? The word in Hebrew mefarshim is commentators, but it means the comments of the commentators. The commentators died many years ago. No, I know, but when you translate it in the, it's not. It's the I don't know what commentators. You say the commentators, Nechama, and you mean their comments. Commentary. I think you mean commentaries. Commentaries. Right. Because the commentators are the one who are actually commentaries. Right? Commentaries. The commentaries of the Mefarshim, of the people who are explaining. It's a way of talking. You can say, I looked at Rashi. Rashi is the name of a man. Yeah. But still you mean that you look in the text that he wrote many years ago. Okay. Exactly. Yeah. בפעם הקודמת אני הסברתי, אם שלוימלה בזמן שהזקנים קוראים, מסתכל with one eye, he's looking at the commentaries, at what they explain. I told you that many books of Judaism, we have the original text, and around it, we have the comments, the explanations. תמשיכי נחמה. Okay. Okay. Take wie ein Enekel, was wart, als der Seide soll unterkommen, und derweil habt a Kuck auf a Vogel im Himmel. Okay. Take is like be'emes, like really, right, or indeed. Truly, don't ask, explain. Okay, indeed. Okay. Generally, you do it exactly. No need to ask. No, but I know what it means. It's just what comes after that I'm afraid I don't know very well. Okay. Don't be afraid. You will not drown. Okay. Okay. So indeed, like a grandson who waits that his grandfather unterkommen should come to help. Okay. Was meint die unter da? Unterkommen. Der unter,
Der Präfix unter. To come down. Oh, to come, לא, ילנה. Der Präfix unter meint, als ein Verb, eine Aktie, wird gemacht ein bisschen. Als der Seide soll unterkommen, זאת אומרת, der Seide, wenn sieht, dass der Einige versteht nicht, kommt rein zu helfen. So he should, the grandfather, okay, should come to help. To help, I am adding it, but this is the meaning here of unterkommen. Okay. Okay, I don't know what the word would be in English. The grandfather should come to help. Okay. Okay. Und derweil habt ihr a Cook auf a Vogel im Himmel. And in the meantime, he takes a look. I know chap means grab, but he takes a look at a bird in the sky. Okay, this רק רגע, המשפט הזה, this long sentence, is written in the style Grade uses in this story, a style which we commented in our meetings before, and we said that in his style, Grade combines realism, a realistic description, with poetic comparisons. I will ask now, where is the realistic description in this sentence and where is the poetic comparison? Who wants to answer to my question? אני חשבתי, התמונה הזאת מאוד ריאליסטית. אני חשבתי שנכד עומד בחוץ, נכד קטן. הזיידה שלו, סבא שלו. רגע, למה בחוץ? רגע, ילנה, למה הנכד עומד בחוץ? הרי הנכד עומד בבית המדרש, הזקנים קוראים בספר, והנכד יושב איתם, נכון? לא, אני חושבת שזה השוואה. זה נכד בחוץ, בחוץ הוא עומד רואה גימל ומחפש פוגל בגימל. מה יהיה בחוץ? מה פתאום הוא צריך להיות בתוך הרום, בתוך החדר ולהשתמש? אבל זה לא כתוב במשפט הזה. אני מבקש ממך לנתח את הקומבינציה של ריאליזם עם פואטרי מתוך המשפט הזה. טוב, אני מסכימה שהתחלת המשפט זה ריאליסטי, חלק שני זה מטאפורה. מה? ילנה, מהו הריאליסטי בהתחלת המשפט? ריאליסטית שזקנים יושבים וקוראים ספר, נכד. וקוראים בקושי. בספר. הנכד שלו. רגע, weil diese des Lehnen schwer in dem Buch hat der Einige, der Lehrer Zeit, כדי zu tun mit ein Oig, guckton in die Mefarshim. weil sie kriechen, מכיוון שהם זוחלים. כן. יש זמן לנכד להביט מה אומרים המפרשים. מה עוד? אבל המשפט יש עוד. החלק שני
כמו יחס סבתא ונכד, כן? כן, שהנכד, ברגע שהוא מסתכל על המפרשים, הוא כאילו מחכה שהסבא יבוא לעזור. כן? אני לא הבנתי. מה? אני לא הבנתי שזה ככה. זה מה שכתוב. הרי כתוב, נחמה תתרגמי הלאה מה שכתוב, ואולי אז זה יהיה ברור. noch ein Satz? Nein, unter dem Satz. Oh, ich habe, okay. Die ganze Satz oder? Nur der Satz, wo man wegen die Seides, was darf unterkommen. Und derweil habt ihr a Cook. Meantime, habt ihr a Cook, and well, chap is to grab, but you don't say grabs a look. He takes a look, right? Chap a cook. He takes a look at a bird in Himmel. This is the poetic comparison. Yes, Shloimele is not looking at the heaven. This is the poetic comparison. האם אתם מבינים מה שאני אומר? כן, כי בבית המדרש לא היה גג, אז אי אפשר היה להסתכל בשמיים, ולכן העניין של הציפור הוא עניין מומצא, והוא עניין של שירה. אבל ההסתכלות של שלוימלה במפרשים, זה כמו ציפור. הסתכלות על ציפור, במצב אחר, זה החלק הפואטי. כן. It's very interesting and complicated, I would say. כן, ורה הגיעה? לא. עוד לא, אוקיי. טוב, המשפט, ילנה, אותו משפט שקרא נחמה, תתרגמי לעברית. כמה מילים ביידיש ותתרגמי. Was die alte Gesellen gekrochen? בעת הזקנים זחלו. זאת אומרת, קראו בקושי, כן? כן, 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 כן. Gott mit ein Augen guckt in die Mefarshim. תרגום. הוא הסתכל דרך מפרשים בעין אחת. כן, זה מכיוון שהזקנים קראו לאט, אז היה לו זמן לראות מה אומרים המפרשים על המשפט בספר. הלאה. Taki wie an Einikel, wo es ward, aus der Seele sollen untergekommen. Unterkommen, kein Infinitiv. תרגום. Так. באמת, טקה, כמו נכד שמחכה לסבו, שיגש אליו, שיבוא אליו. כן, כן, כן. כן. ולמה הוא מחכה הנכד? מכיוון שהוא צריך ללמד את הזקנים מה כתוב. אז הוא מחפש אצל המפרשים מה הוא יכול להגיד לזקנים שזה יעזור לו להסביר להם את המשפט. כן, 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 להסברה שלו, כן. הלאה. ורה חזרה. שלום ורה. Und derweil hat guckt. רגע, תראו לורה איפה. ילנה, תגידי לה בעמוד 38. כן, אני שמעתי. אוקיי, תודה. בסדר, תמשיכי ילנה. Und derweil hat guckt auf ein Vogel im Himmel. כן. Und
ובאותו זמן, דרווי, בינתיים הוא מביט לציפור בשמיים. כן, הוא מנסה לראות ציפור בשמיים. בסדר. ילנה, המשפט הבא. כן. Endlich seien sie Altischke untergekommen und Schlomo hat klar und Bekitzer gemacht dem Sachakol, wie der Dien ist. אוקיי, נחמה, תקראי את המשפט כולו, תתרגמי לאנגלית, כן? Endlich seien die Altitschke untergekommen und Schleumele hat Chlor und Bekitzer gemacht dem Sachako, wie der Dien ist. אוקיי, כמה מילים ביידיש ותרגום. Endlich meant similarly, like similar. At the end. Oh, endlich is at the end? זה like end, כמו בסרט, בקולנוע, end, הסוף. At the end, בסופו של דבר. Okay, so, or finally, can you say finally? Finally, okay. Finally, the Skenim came around, which means here they finished to read because they were crawling, they don't know exactly how to read Hebrew. So finally, going very slowly, they came to end to read the sentence. Ken. So they stopped the crawling, right? Right. Okay. Und Schleumele hat Chlor und Bekitzer, and Schleumele clearly and shortly. Briefly, okay. Gemacht dem Sachako made the resume. Like when you, no, I don't know. I can't think of the English word. Okay. He made a resume. Okay. Or he finalized something, right? It just, okay. Wie der Dien is, as, I don't know, as the law is? Wie der Dien is? Of course, because they are reading a book where it is written how you have to behave as a Jew. So Shloimele, at the end, explained, make a resume, how is the din, how is the law, how a Jew has to behave in a situation which is written in the book. Wie ist der din means in Yiddish, wie soll darf Yid sich führen? How should a Jew behave as a Jew? When you ask a person, wie ist der din, what is the law, means how I have to behave. Din, a law in a specific situation for a Jew. Shlomo, המשפט הבא. Blois ben Nitven ist von ihm herausgesprungen der Charif und hat zu sich ein Murmelgeton. Ein Murmelgeton. Okay. Blois wenn Nitven, רק כאשר זה לא היה? מה זה בן נתבן? בן נתבן זה מפעם לפעם. לא בן נתבן מפעם לפעם. רק מפעם לפעם. רק מפעם לפעם. ist von ihm herausgesprungen der Charif. ist von ihm herausgesprungen der Charif. החריף קפץ
טוב, רק מפעם לפעם קפץ ממנו ההערה החריפה. נכון. זאת אומרת, הרי הוא פה מלמד זקנים, הוא צריך להיות דידקטי, הוא צריך לדבר בפשטות, אבל מכיוון שהוא היה בחור חריף, אז מפעם לפעם קפץ ממנו האמירה החריפה, שבשביל הזקנים אולי זה היה פחות משמעותי. Und hat sich המורמלגטון. המורמלגטון. והוא, אני לא יודע מה זה מורמל. והוא מלמל. סליחה? והוא מלמל. ויצא ממנו, כן, והוא הביע מלמול, או אמר מלמול. כן. הלאה. weiß ich was redet. weiß ich was redet. האם אני מבין מה הוא מדבר שם? ביידיש, לא, זה לא אני מבין, האם אני מבין. וייסיכבוס, מה אני יודע בכלל מה הוא מדבר שם? וזה נאמר בביקורת. זאת הרי, טוב, לא, בפעם שעברה קראנו על שלוימלה, שהוא התווכח גם עם הסבא שלו, וגם עם חכמי תלמוד, ולכן כשהוא מפרש והוא מלמד אותם, אז קופץ ממנו החריף, והוא שולל את מה שהמפרש אומר. אז הוא אומר, וייסיכבוס, מה אני יודע במובן של שלילה? במובן של ביקורת, כן. במובן של ביקורת. וייסיכבוס עושה רדו, מה אני יודע בכלל מה שהוא מדבר? הוא סתם מדבר שטויות. זו צורה אחרת להגיד, הוא מדבר שטויות. המשפט הבא שלו. Oder zugetan mit die kräftige junge Pleitzes. הוטר ואז לא, פלייצקס, יש פה קוף. אוקיי, פלייצקס. הוטר צוג צדיק ו' ג' הוטר ציגטון, לא צי. אמרת צוג. הוטר ציגטון מדיקרפטיקה פלייצקס. תרגום? הוא משך בכתפיו, ציגטון מדיקרפטיקה יונגס פלייצקס. משיכת הכתפיים היא מלווה, תשמע, משיכת הכתפיים מלווה את הביקורת. מה אני יודע, מה, כן? כן, אבל הכתפיים שלו, מה שכתוב כאן, שהיו כתפיים צעירות, וקרפטיקה, אני לא יודע מה זה. קרף זה כוח. סליחה? החזקות, כן. הכתפיים החזקות והצעירות שלו. אז תוך כדי שהוא מזלזל במפרשים, הוא גם מושך בכתפיים כדי להדגיש עוד יותר שההוא מדבר שטויות. Man darf ihm reinlegen in a Kinder Wegele in einem mit seine Chidushe Teure. Man darf ihm reinlegen in a Kinder Wegele. צריך לשים אותו בעגלת תינוקות. שלמה, אני קודם חייב לקרוא את זה נכון, לא קראת נכון. מדרפים על ריינלג מן הקינדר ויגלה, אין אינם, לא אין אינם, אין אינם מזיין חידוש תוירא. אז תתרגם. צריך להשכיב אותו בעגלת תינוקות. כן. יחד עם החידושי תורה שלו. זה הבעת בוז מוחלט. בדיוק. וזה בדיוק הצורה איך שגרדה מתאר את החריפות שלו. הרי כשגרדה אומר ששלוימלה הוא חריף, אנחנו לא יודעים באיזה צורה. הנה, הוא נותן לנו כמה דוגמאות איך הוא מזלזל
במפרשים שלפניו. כן. נחמה, המשפט הבא ביידיש. Aber ich habe nicht verstanden. לא, אוי, דיסקיינים. nicht verstanden, musst ihr fragen. כן, No, דיסקיינים. תשאלי. no, I didn't understand the last two sentences that Shlomo translated in Hebrew because I don't understand the Hebrew translation. אוקיי. I don't understand the Yiddish and I don't understand the Hebrew, so... אוקיי, לכן כדאי שלא תחכי ששלמה יקרא עוד ועוד משפטים, אלא כבר מההתחלה. תקראי את המשפט הראשון שלא הבנת, ביידיש. Blois, okay. Blois, wenn ist von ihm herausgesprungen der Charif und hat zu sich ein Murmel getan. Okay. Blois, only, wenn nicht wenn, sometimes, ist herausgesprungen von ihm, jumped out of him, der Charif, the Sharp. The what? Sharp. כן, the sharp person, כן? Weinreich says shrewd, a shrewd person, shrewd. שוד, יש. במילון אפשר לתרגם מילה אחת ב-80 צורות, גם shrewd וגם sharp. Aber es ist nicht fein zu sagen, dass Emetzer is a charif, a shrewd person. Is that a negative thing? wer hat gesagt? מי אמר שזה נגטיב? I don't know, a shrewd person, shrewd. shrewd זה נגטיב באנגלית? I don't know. Let me look it up. I have to look it up. המושג חריף בעברית אומר אדם שהוא חד שכל, שיש לו שכל Oh, okay, clever, showing sound judgment. נכון. Okay. Maybe I'm thinking of when somebody says a shrewd woman, but it just means that she's clever, right? Right. Okay. תמשיכי. Und hat zu sich ein Murmel getan, and he mumbled to himself. To himself. To himself, כן. Okay. תמשיכי. Weiß sich, was redt dort. הביטוי, על זה מה שלא הבנת, וייסיך ווסר רדות זה ביטוי אידיומטי, ומביל זוגן, אז אננדר מנש, הוד גזוקט אפס, ווסיזה שטות, ווסיזה אידיוטישה זך, זוגתם וייסיך ווסר רדות, I don't know what he's talking about. It's mumbling. It's nonsense. Or I don't understand. Right, okay. Okay. But who's saying this? It's in quotation marks. Wer sagt? שלוימלה זוגט. Oh, okay. שלוימלה, מכיוון שכתוב, את קראת קודם, לפעמים ונתוון, קופץ ממנו החריף, the clever person jumps out of him. Shloimele is teaching elderly people, he must be very didactic and not shrewd, not harif. But sometimes he cannot, הוא לא יכול להתאפק, and he reacts very sharply to the explanations of others. בסדר נחמה. Okay. כן. Oder Ziegeton mit die kräftige junge Pleitzkes. And while he was saying, Mesich was a redot, he's speaking nonsense, Hoter Ziegeton, תסתכלי נחמה, הוא הרים את הכתפיים. Oh, shrugged his... To shrug the shoulders or something? Right. He shrugged the shoulders while he was saying that the other person is speaking nonsense.
And crafty can mean strong, his strong, young shoulders? Strong, Okay. right. Okay. Right. Okay. עוד משפט שלא הבנת? Man darf ihm reinlegen in a Kinderwiegele in einem mit seiner Chidushei Teure. כן. One has to lay him, put him in a cradle, right? In a child's cradle. In a cradle, כן. Together with his חידושי תורה. Together with his updates. with his new comments about the Torah. In Hebrew, Chidushei Torah means a comment, a new comment a person says, adding understanding to the text. Oh, it means it's from Chadash? Right. Okay. Chidushei Torah is from Chadash. What's the word a chiddush? A chiddush, like a puzzle. No. No, it's not the same? Okay. The word chidush, like a puzzle, is not here. Here, chidush is to renovate an explanation which before was not in existence. So, like the new understanding of the Torah, right? Okay. Right. Okay. טוב. מי רוצה לקרוא הלאה? אולי ורה? סליחה, ורה, אני שכחתי. את אמרת שאת תכתבי לנו מתי שתוכלי. כן, אז אני מקווה שפעם הבאה אני כבר... כן, כן, בסדר, סליחה, אני שכחתי. לא, זה בסדר. אוקיי, אז בבקשה, ילנה, משפט הבא. Die Scanning haben sich untergehört und euch von dem Geschäft Nachas. כן. תרגום, ילנה. Die Scanning haben sich untergehört. נו, דיברו ביניכם? Die Scanning haben sich untergehört. נו, הקשיבו. לא. לא? איך אמרת? מה זה untergehört, את אומרת? הקשיבו. הקשיבו, לא הקשיב. הקשיבו קצת, כן. הפרפיקס unter זה לעשות פעולה קצת. זה haben sich untergehört. הזקנים הקשיבו קצת מה ששלוימלה אומר, וזה haben geschäbt נחס. גם שאבו נחת. נכון. They had pleasure. Okay? The elderly people heard what Shloimele says and how he says, and it was for them a pleasure to hear that. ילנה, עוד משפט. Zeer jonger Rebbe had gar kein Mühe nicht zu kriegen auf die Mefarshim und אפילו nicht auf den Mishnah Brura allein. אוקיי. כמה מילים ביידיש ותרגום, ילנה. רגע. Так. Ой, רגע, מה שאת קראת עכשיו... רגע אחד, ילנה. מה שקראת עכשיו ומה שאת עומדת לתרגם, גרדה מסביר מדוע they got pleasure, למה הם נהנו. כן, בבקשה. Zeer jonger Rabbi had gar kein Mühe nicht zu kriegen auf die Mefarshim. תרגום. רבי צעיר מאוד אינו מורה... לא, זייר זה לא מאוד. פה. זייר זה הרבי הצעיר שלהם. סליחה, זייר זה מאוד, אבל לא פה. פה זה שלהם.
כן. הרבי שלהם צעיר, אינו מורה, לא לפחד כלל, לחלוטין, עם מפרשים. הוא לא מפחד מהמפרשים. כן, כן, כן. והוא מתווכח איתם. זה קריק. קריק זה גם מלחמה, גם מאבק וגם ויכוח. הוא מתווכח איתם. כן. אפילו לא עם משנה ברורה עצמה. והוא אפילו לא מפחד להתווכח עם משנה ברורה עצמה, זהו הספר של החפץ חיים. כן? המשנה הברורה זה על השולחן ערוך שהחפץ חיים כתב, ושלוימלה לא מפחד להתווכח אפילו עם החפץ חיים שהיה אוטוריטה גדולה מאוד בזמנו. אני הגעתי. שלום טובה, היי. שלמה, המשפט הבא. רגע, פה מישהו הזיז את הטקסט. כן. איפה משקה, מאוס. מה שאמר, כן. כן. I hotes der alter More Hora Reb Shloimele gelost an Einikel זה קריאת צער או קריאת... כשנגיע לתרגום נתרגם. עכשיו תקרא את המשפט שלם. hotes der alter More Hora Reb Shloimele gelost an Einikel. Einikel. עד פה. זה סוף המשפט, כן. אני עכשיו... לא. עד פה. תנסה לתרגם. hotes der alter More Hora, הייתי אומר אבוי, זה אבוי, לא? לא. האי כאן, אנחנו נראה את זה בסוף. תתעלם עכשיו מהאי ותתרגם את ההמשך. hot der alter More Hora Reb Shloimele gelost an Einikel. המורה הוראה המבוגר או הזקן, נכון, רב שלוימלה גלוסט an Einikel, שלוימלה הזניח נכד. לא הזניח, איברגלוס, השאיר. איברגלוס השאיר. זאת אומרת, הסבא רב שלוימלה, הרי הנכד והסבא יש להם אותו שם. הסבא רב שלוימלה, כן, אחרי שהוא נפטר, אותו איברגלוס, הוא השאיר. הוא השאיר נכד. כן. נכד. אז מה זה האי? רגע, לזה אני הולך. בלי האי, אנחנו נתרגם את המשפט, הסבא הזקן רב שלוימלה השאיר נכד. משפט כזה לא אומר לנו כלום. ברור שסבא משאיר נכד. המילה אי זו מילת התפעלות. אי הוטס רב שלוימלה איברגלוס an Einikel. האי זה לא מילה של כאב ולא מילה של שום דבר, אלא מילה של התפעלות. זה כאילו אני אומר, אי שלוימלה סירקיס, קראת את המשפט כל כך טוב. מילת התפעלות. אין לה תרגום מילולי. יש לה רק תרגום רגשי. תמשיך עוד משהו. SSV in English, oh wow. Like, oh wow. נכון. Like an exclamation. Exclamation, right. שלמה, משפט הבא ביידיש. Seinen Diskenin wieder einmal
reingefallen in Itpalus und euch die 4 riesige steinerne Seilen herum der Bime haben sich mitgefreut. גפרית, אין פתח תחת, היהודים הזה A. אוקיי, נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש ותנסי לתרגם לאנגלית. Seien die Skenen wieder einmal reingefallen in Hispailes. Und euch die 4 riesige steinerne Seilen herum der Bima haben sich mitgefreut. Okay. 2-3 מילים נחמה ביידיש ותתרגמי. Okay, seien die Skenen, the elderly people, wieder einmal, once again? Or, right. Okay. Reingefallen, they fell down? No, they no, fell. הביטוי reingefallen in Ispailes. Fell in. ביטוי אידיומטי. reingefallen in Ispailes. They fell into, but I don't know how to, reinfallen, I don't know. מה זה Ispailes? Oh, to befall, to befell? מה זה Ispailes? I don't know. מילה עברית, התפעלות. astonishment. לא, רגע. תנו לנחמה לבד קודם, כן. Wonder or something? Was it wonder or? נכון, wonder. Die Skenen seien reinfallen in Ispailes, they again enter into, they were again flabbergasted. Yeah, but how would you translate a reinfallen? To enter? Or to become? It's an idiomatic expression. Idiomatic expression you cannot translate word by word. Reinfallen in Ispailes, they were flabbergasted. Okay. Und euch die 4 riesige steinerne Seilen herum der Bima haben sich mitgefreut. And also the 4 strong stone Seilen are what are they? Columns? No. Columns. Pillars. What? Columns. Okay. Herum der Bima, around the Bima, haben sich mitgefreut. We're mitgefreut. We're also in joy or something. Right. They were, yeah. But how would you translate meet? Like at the same time? Meet, it means together with. Okay. At the same time, you can translate it also at the same time. Very good. נחמה, עוד משפט ביידיש. Okay, here's the I again. I is das an enkel. Why is this a grandson? Helpt uns unterhalten Klois Joschen. He helps us keep our Klois Joschen. Right. Unterhalten, or is it safekeeping? Like more safely? To keep. No, to keep? To Okay. keep, that's בסדר. Okay. Unterhalten, Klois Joschen, כן. דניאל, היית רוצה להתחיל לקרוא משפט?
איפה אנחנו? אקורת די... אקורט. כן. ילנה, תני לדניאל לבד, לא לתקן. לא, אני רק שאלתי איפה אנחנו, בסדר, אקורת בידי צווי יונגה בני תוירה אבן זיך geanfacht in lernen. Oben sei zwischen sich euch nicht gestimmt in Nimus und derech Eretz. Und derech Eretz. ארץ. אקורה, אני חוזר אם אני זוכר, אקורת בידי צווי הומזיר geampert in lernen. טוב, אני לא זוכר בעל פה, אז אנחנו נבקש, נחמה תקראי עוד פעם ביידיש, ואז דניאל יתרגם. כן. אוקיי. Akkurat wie die zwei junge Bnei Teure haben sich geampert in Lernen, haben sie zwischen sich euch nicht gestimmt in Nimes und Derech Eretz. עכשיו דניאל, תחזור על 2-3 מילים ותתרגם. דניאל? דניאל שומע? כן, כן, כן. אקורת, אני לא יודע מה זה אקורת. בדיוק, המילה בדיוק, בדיוק. בדיוק כמו שתי צעירים בני תורה. כן. haben sich geampert. יש לך מושג? מה זה geampert? אמפרט. נלחמו. כן, נאבקו. בדיוק כמו ששני הצעירים האלה נאבקו. היה ביניהם מאבק. כן. מאבק ללימוד. in lernen. בזמן לימוד תורה. בזמן לימוד תורה. די שני האלה, אבל זה שניהם, ביניהם. Warum sie zwischen sich, כן? Zwischen sich auch nicht nicht gestimmt. gestimmt לא, איך נתרגם לעברית nicht gestimmt? nicht הסכימו. איך לא הסכימו או לא, נגיד לא הסכימו, בסדר. יש מילה יותר טובה, אבל פה נגיד לא הסכימו, כן? עם נימוס, כמו בעברית. לא הסכימו או לא נאמרו אותו דבר בנימוסים. כן, לא מנומסים, כאילו. דרך ארץ. דרך ארץ. ודרך ארץ זה התנהגות מכבדת את הזולת. כן? הם היו, שלוימלה זלזל במפרשים, והירשל התנהג בצורה טובה לאנשים אחרים. כן. שלמה, משפט הבא. Die Skenim haben sich aufgestellt, etlich Mal, wenn Schleimele und Hirschele seinen sie vorbeigegangen. נקודה. אוקיי. תנסה לתרגם שתי מילים. Die Skenim haben sich aufgestellt. תרגום. הזקנים הם נעמדו או התעקשו
לא, נעמדו. נעמדו. אבל מה המשמעות של נעמדו פה? זאת אומרת, הם קמו. כשאתה תמשיך לתרגם את המשפט, תבין. התלחמול כמה פעמים? לא, התלחמול כל פעם. התלחמל כל פעם, ון שלוימלה ונהירשלה, זנן זי פרבייגנגן. הם נעמדו כל פעם כאשר שני הבחורים האלה, זיינן זי פרבייגנגן, כאשר הם עברו מולם, כמו שעומדים בעמידה של כבוד מול רב, או מול מי שמלמד אותך. בסדר, שלמה? כן. כן. עוד משפט. Beide Bachurim haben gewusst, als man darf sich stellen, afilu vor a jungen Bentore, עד פה. Ayenik וחכים, beide Bachurim, שני הבחורים, לא, כתוב וייל די בחורים, לא? ביידה. לא ביידה. אין לך פתח תחת היהודים, אז אתה לא יכול להגיד איי, זה איי. שני יהודים זה איי. ביידה בחורים. שני הבחורים. כן. haben gewusst, הם ידעו, אז man darf sich stellen, שצריך לעמוד, אפילו פר היונגן בנטורה, אפילו לבן תורה צעיר. אפילו בפני בן תורה צעיר. כן. עוד משפט? עייניק וחכים, בפרט. לא הבנתי. רגע, שלום. אחרי בן תורה, מה שתי המילים? עייניק וחכים. יניק. יניק, אני לא יודע מה זה יניק. לא כתוב יניק. יוד נון יוד קוף. נו קטן. סליחה, ילנה, מה את אומרת? תקראי את שתי המילים, ילנה. יניק וחכים. קטן וחכם. לא הבנתי את המילה כשאתם קוראים אותה. מה המילה הראשונה, ילנה? יוד נון יוד קוף. אני חושבת שזה ארמית, יניק. משהו של לינוק. לא, רגע. נו, טוב. יוד נון וף קוף? לא. יוד נון יוד קוף. זה הינוקה. נו. ינוק. להאכיל. יניק וחכם, זאת אומרת, ינוקה וחכם. נכון. ינוק, ומה המילה השנייה? זה יוחקים. רגע, סליחה, אם מדברים כמה אנשים בבת אחת, אי אפשר להבין כלום. שלמה, מה המילה השנייה? וחכים. זהו, אז ינוק וחכים. זאת אומרת, אחד קטן, כמו שילנה אומרת, וחכם, כן? בפרט אזי לרנן בלבטים הלוכה ונאגודה. אחרי חכם, מה המילה שלמה שכתובה? בפרט, יש פסיק, בפרט אזי לרנן מדבלבוטים הלכה ונאגודה. הלוכה ונאגודה. ינוק וחכם, זאת אומרת, כמו שאמרנו, קטן וחכם, בפרט אזי לרנן מדבלבטים, לא בלבוטים, מדבלבטים, בפרט, כן, שהם לומדים עם בעלי הבתים, הלכה ואגדה. הלכה ואגדה. זאת אומרת, אותם שניים שלומדים עם הזקנים הלכה ואגדה, כן?
בזה שהם מסוגלים ללמוד איתם הלכה ואגדה, ינוק וחכים, הם גם צעירים וגם חכמים. Das Wort Yannick, es fällt an us. Should it, well, it says Vechakim. That to me is lechakeh, to wait. No, but it's Chachamim. Should there be not another man? רגע. זה כנראה ארמית ולא עברית. חכים זה חכם וינוק זה ינוק צעיר. אוקיי. מדובר כאן בביטוי בארמית ולא בעברית. טוב, שלמה, המשפט הבא. Sie haben aber zwischen sich geführt einen ständigen Widerspruch, wie ein Talmid Chochem darf sich nötig sein. עד פה. תנסה לתרגם. Sie haben aber zwischen sich geführt einen ständigen Widerspruch. הם ניהלו בינם לבין עצמם ויכוח בעמידה. לא, שטנדיק זה משטנדיק, מתמידי. זה לא שטנדיק, זה מתמיד. ויכוח תמידי, כן? ויכוח תמידי. איך תלמיד חכם צריך לנהוג. והתלמיד חכם darf sich נוהג sein. כפי שתלמיד חכם צריך לנהוג. נחמה, המשפט הבא. שלוימלה. Okay. Shloimele hat gepaskent, a Godel darf sich nicht umgucken. תמשיכי. No, das... נקודה. Yeah. Das ist dem Satz. Das ist der Satz. Yeah. תקראי אותו עוד פעם. Okay. Shloimele hat gepaskent, a Godel darf sich nicht umgucken. טוב, אני אנסה לתרגם אם אני מבין מה שכתוב. שלמה הצעיר, הוד גפסקנט, פסק, קבע, כן? שלמה decided, כן? אז גודל darf sich nicht umgucken. שמי שגדול לא צריך אומקוקן להסתכל מסביב. אם הבנתי, אם כתוב ככה, כן. זאת אומרת, שלוימלה קובע שאדם חשוב. שחשוב, כן, לא צריך להסתמך על אחרים. צריך אומקוקן להסתכל מסביב מה האחרים אומרים. זה יפה מילה פסק הפכה ליידיש בגפסקנט. הוא נתן פסק דין. נכון, בדיוק. תמשיכי נחמה עוד משפט. Man stellt sich ja oder man stellt sich nicht vor ihm. לא הבנתי, תקראי אותו עוד פעם. Man stellt sich ja oder man stellt sich nicht vor ihm. יש נקודה? It's like a dot and a comma. נקודה ופסיק, תמשיכי עוד קצת. Man läuft ihm oder man tadelt ihm. Darf, no, es ist a tire, a line. Darf gehen zu sein Ort auf den Same Mizrach. Okay. With an exclamation point. Okay. עכשיו שלוימלה מדבר ואומר, לפי גרדה, הוא אומר איך מתייחסים לגודל, לאדם חשוב, כמו שילנה אומרת.
כמה מילים ביידיש ותתרגמי נחמה. Man stellt sich ja oder man stellt sich nicht vor ihm. זהו, sich stellen vor, ביטוי אידיומטי. sich stellen vor, זאת אומרת, to take sides. משתלת זיך. נכון? משתל sich vor. הביטוי האידיומטי הוא משתל sich vor. משתל sich jo ומשתל sich nicht vor ihm. הביטוי האידיומטי הוא משתל sich vor. משתל sich jo vor ihm, משתל sich nicht vor ihm. sich stellen vor to take sides באנגלית. בסדר? זאת אומרת, כשמדובר באדם חשוב, או שעומדים בצד שלו, או שלא עומדים בצד שלו. משתת זכפרים, או משתת זכנית פרים. So either you agree with him or you don't agree with him. Right. לא. זה משמעות אחר. לא, זה בדיוק המשמעות הזאת. לא. למה? The old people stood up every time Shlomo והירש passed by them. או לא stood. קמו או לא קמו. לא, ילנה, את שוכחת שהביטוי האידיומטי זה sich stellen vor. המילה פאר את שוכחת, מה? אין פאר. מה זאת אומרת אין בטקסט. המילה פאר איננה בטקסט? כן, כן, זה בסוף המשפט, יש פאר. פרעים, בטח שיש פאר, יש. למה את אומרת ילנה שאין פאר? בסוף, בסוף. את לא שמת לב. אני אומר, לכן אמרתי בהתחלה, שהביטוי האידיומטי הוא sich stellen vor, אף על פי שהמילה פאר היא בסוף. ולמה? כדי לא להגיד פעמיים פאר. משתל sich פרים ומשתל sich jo פרים ומשתל sich nicht פרים. עכשיו, ילנה צודקת שאפשר גם להבין את המשפט הזה, שאו שעומדים כשהוא עובר, עומדים לפניו, כמו שמכבדים אדם חשוב, או שלא עומדים לפניו, לא קמים לפניו, אם לא מכבדים אותו מספיק. אבל sich stellen vor פירושו גם to take sides. זה שתי משמעויות של הביטוי sich stellen vor. גם ילנה צודקת וגם הפירוש השני צודק. ופה, רגע, אני רוצה לגמור. פה במשפט הזה אפשר להבין לדעתי את שתי המשמעויות, מכן verstehen beide Parteien. עכשיו, מה את אומרת, ילנה? צריך להמשיך לקרוא, יהיה ברור מה יהיה, מנלויפט, צריך להמשיך. רגע, אנחנו נמשיך, אבל כדי לחזק את הפירוש של ילנה, צריך להמשיך. לא, אני רוצה לחזק את הפירוש שלך על פי מה שנאמר קודם. אחר כך נראה, אבל קודם אמרו שהזקנים היו עומדים כאשר עברו לפניהם המורים. Früher ist geschrieben, als die Skenen sich aufgestellt, wenn ihre Rabbein, ihre junge Lehrer seien durchgegangen vor sie. אז הפירוש של ילנה מתאים גם לגבי מה שכתוב קודם. עכשיו נראה איך להבין לפי מה שכתוב אחר כך. נחמה, תקראי.
I'm looking up in Weinreich, and under Stellen, there's no far. Stellen Because far. Weinreich is not a dictionary of idiomatic expressions, especially. Weinreich is das ist ein kurzer Wörterbuch. Hat nicht kein Ort für eine Sache idiomatische Ausdrucken. Das, was bei Weinreich steht nicht, sich stellen vor, meint nicht, dass es existiert nicht. Okay. Okay. That's why when you translate and you use a dictionary, it's not enough. It's not enough, right? Okay. Even 3 dictionaries maybe not enough. Okay. But it helps. It helps. It doesn't hurt, yeah. It's shatnit. Et artes nicht. Et shatnit. Yeah. Okay. Ich mache Witz, weil verstellen sich, when I look in the dictionary, verstellen sich, is to disguise oneself. Is to disguise, so... Aber sie stellen vor. Stellen sich, זה פרפיקס. אבל stellen sich vor, זה לא, שם זה לא פרפיקס. אוקיי. שם זה מילת יחס. כן. Okay. Men läuft ihm, okay, this I don't understand. Men läuft ihm oder men tadelt ihm. Okay, yes. One believes him or one... No, Leuten זה... Praise. Oh, praise. Praise. Okay. Oh. Maybe, am I thinking of der Leib? Is that another word? No. Okay. One praises him or one... criticism. Criticizes him, puts him down. So here, one praises him and one criticizes, זה מתאים לפירוש שאני אומר, to take sides and praise him or not to take sides and to criticize. Hala? Okay, I'm just writing criticize. Okay. Darf gehen zu sein Ort auf den Samer Mizrach. Ken. He must go to his place on the summit, the very east, yeah? Mizrach is east? Mizrach Wand. Okay. Mizrach Wand is east, but this is the honorable place in the synagogue. Okay. Okay. Das ist der Sof von Satz. Okay. das ist der Sof von Satz. Ja. בסדר. אז תקראי משפט הבא ביידיש, נחמה. Und wie hat gepaskent, also hat sich geführt, schleunele. כן. תתרגמי באנגלית. And just as he decided or came to a decision, as he ruled. Just as he ruled. Okay. Azoi hat sich geführt, schleunele. That is how he conducted himself. Right. Schleunele. עוד משפט. כן. Kentig, as hat schon gemacht Probe, bei Zeitens, wie wird sich neuheg sein, wenn wird sein a größer Rov bei Jeden. Okay. תרגום. Okay. Kentig, as hat schon gemacht Probe, bei Zeitens, Kentig, as he's capable? No. Kentig? No. Kentig, it is, אולי ילנה תעזור לנו, it is... אני בספק, הוא יודע, הוא... לא, זה לא מקנן, אלא it is... אני לא יודעת. לא, It is possible, אפשר? No, more than possible.
it is evident. It is evident. Evident, כן. כן. It is evident as... it is evident that he already Right. probe. I don't know what that means. Probe. He Tried. It is evident that he tried. Oh, to machen a probe is to attempt or try? To attempt it. Okay. He made the experience. He experienced? Okay. But seitens? In due time, in the past. Wie wird sich neuheg sein? How he will behave in the future. Or conduct himself, right? Yeah. Okay. Wenn wird sein a größer Rov bei Jeden. When he will be, when he will become a great rabbi of the Jews. Okay. בסדר. ילנה, המשפט הבא. Besser ist rein oder Arois von Besmedrash, sie hat bedarf noch gucken in a Sefer von Sfarim Almer, hat der Meierwand, bei der Meierwand, oder ihm hat sich glatt so verglust, a Spann, Ton, hin und zurück durch der alter Kreuz und ausgleichen die junge Glieder. Hat sich auf die Greisgräuiden, was stellt sich vor ihm אפילו nicht umgeguckt. אפשר לקבל אסתמה ממשפט כזה. כן, משפט קשה. משפט קשה. שלמה, תקרא את המשפט עוד פעם. אני מקווה שאתה נשאר בחיים. כן, נכון. שלמה, תקרא את המשפט הזה עוד פעם. רק רגע בעיד. רגע. אנחנו בעצם, יש לנו רק 2 דקות כדי לסיים, לא כדאי להיכנס לדבר כזה. תעשי סימן, ילנה. כן, אנחנו נתחיל בזה. אם יש שאלות עד עכשיו, או הערות, בבקשה, אם לא, אנחנו נסיים כאן. יש שאלות, הערות? אני רציתי לחזור במילה אונטרקומן. עכשיו אני הבנתי בהתחלה שיעור שאונטרקומן לקשר הטקסט הזה היה שזקנים סיימו פרגרף בזמן ששלמה הסתכל בספרים אחרים. זה היה, אני טעיתי. ילנה, זה שימוש לא רגיל ביידיש. כן. אני פעם ראשונה שומע את זה. אונטרקומן זאת אומרת להגיע לאיזה מקום. הרי הם זחלו וקראו בקושי. עד שהם הגיעו, כן, קצת. אוקיי, אני חושב שאנחנו נעצור כאן. יום שני הקרוב אנחנו נמשיך. אני מודה לכם מאוד על הסבלנות. היום הטקסט היה קשה, כן? אני מודה בזה. אז תודה רבה. 5:30. מה? 5:15 לקשקש, 5:30, לא, רגע, כן, ב5:15 מתחילים להקליט ביום שני. אז תודה רבה.